אחד הדברים המיוחדים שיש בפרשת בלק בברכות שלו, זה השינוי שהוא משנה בדבריו, שבתחילה הוא כותב, עם יצא ממצרים, בלשון עבר, ואחר כך הוא חוזר ומתקן בברכות ואומר בלשון הווה, אל מוציאם ממצרים, או אל מוציאו ממצרים. זה לא סיפור היסטורי, זה סיפור שמתרחש אפילו עכשיו, דהיינו, בשנה ה-40 ליציאת מצרים. הסיפור הזה מתקשר למשהו מאוד מופלא שנמצא גם בסוף פרשת חוקת, כנראה כהכנה לקללות שמתהפכות לברכות. שם כתוב, על כן יאמר בספר מלחמות השם, את והב בסופה ואת הנחלים ארנון. אז גם התרגום וגם רש"י אומר, בסופה הכוונה בים סוף. כך כותב רש"י, כשם שמספרים בניסי ים סוף, כך יש לספר בניסי נחל ארנון. אותו דבר. הפלא הגדול הוא שניסי נחל ארנון זה היה הנס הכי נסתר שבעולם. זאת אומרת, הם לא ראו אותו בכלל. היה להם רמז מהבאר של מרים, שבמקום לנבוע מים היא נבעה דם. והם חקרו ובדקו ואחרי התבוננות הם הבינו, וואו, נעשה לנו פה נס מדהים, ששני הערים נשקו זה בזה וקברו תחתם את כל האויבים שתכננו עלינו רעה. וזה ממש הפוך מניסי ים סוף, שזה היה נס הכי גלוי שבעולם, שכולם עמדו, כולם אפילו שבחה על הים, אמרו, מי כמוך באלים השם? אי אפשר שלא היה לראות. אבל זה הפלא הגדול, שאחרי 40 שנה הם לומדים לא רק לראות ניסים גלויים כמו קריאת ים סוף, אלא גם נס כמו ניסי נחל ארנון, שרק כשמתבוננים רואים אותו, יש להודות עליו כמו שמודים על ניסי ים סוף. אז זהו, כשמתבוננים באופן הזה, אז זה לא עם יצא ממצרים, זה לא פעם היה יציאת מצרים ופעם הייתה קריאת ים סוף, אלא שכשמתבוננים כל יום, כל יום, כל חתונה היא כמו קריאת ים סוף, כל גשם שיורד הוא נס כמו קריאת ים סוף. כן, ככה חכמינו אמרו על מזונותיו של אדם, על זיווגו של אדם. ולוואי נפקח את העיניים ונראה שאנחנו חיים על ניסי חשב יכול עמנו.